שלום לכם, אנחנו כאן מאחורי הקלעים של מסיבת י' ב'. ההתרגשות כאן בעיצומה, הלחץ עורר באוויר, והאווירה תוססת לחלוטין. אין ספק שהשמחה פה מרובה. התלמידים קורנים מאושר ומצפים לאירוע הגדול והמשותף שלהם יחד. כולם, אבל כולם, רוצים להגיע ל-100% ולהוציא את המיטב מהטקס אליו התכוננו הרבה זמן. טקס שיהיה האחרון שלהם בבית הספר. התחושות של רגע לפני, הפרפרים בבטן, הבכי והלחץ העצום, הם אלו הממריצים את התלמידים וגורמים להם לשאוף לטוב ביותר. המורים, לחוצים יותר משהיו במשך החזרות. מה יהיה עם האירוע שעבדו עליו עם התלמידים במשך חצי שנה כמעט? האם הביצוע יעלה על הציפיות של כולם? מה קורה כאן? דיברנו על זה. תראו כמה פעמים כבר עצרנו אותם. אתם לא מסוגלים להיות רבע שעה בשקט? כן. עכשיו הכל תלוי בהם, התלמידים. הזמן רץ, השעון מתקתק, ועוד מספר רגעים הם יתחילו בשואו של חייהם. אנחנו הולכים להפציץ פה הופעה. פעימות הלב מתגברות, הצעדים הראשונים על הבמה יהיו נטולי נשימה. האורות על הבמה ידלקו, ואז זה יגיע. וגם אם אתם טועים, איפה אנחנו לא יודעים מה צריך להיות? רגע לפני, מסיבת י' ב', מתחילים. יחד לב ולב נפתח ונראה את האור שבשמיים יחד לב ולב נפתח בתקווה לאהבה איך שהלב נפתח